בשבוע, בהפגנה שהייתה ביום שלישי, אמר מפקד המחוז שבין המפגינים השתרבבו כמה צעירים אנרכיסטים, כך כדבריו, שהובילו את הפעולות האלימות, את האימותים. האם גם ההפגנה הערב, לדעתכם, היו, השתתפו אנרכיסטים? השתתפו אנרכיסטים, כן, השתתפו אנרכיסטים. השתתפו אנרכיסטים, השתתפו ביביסטים שנכנסו לתוך ההפגנה כדי לעשות פרובוקציה, ואני אמרתי לשוטרים שהם נכנסו לשם. כן, נכנסו אנרכיסטים. היות ואני לא בוחן לב וכליות, אלא רק מסתכל במעשיו של אדם, היו כמה מסיתים. להגיד עכשיו מה הם ומה זהותם, אני יודע, אבל הם מסיתו בצורה בוטה ולכן הם. והם אלו שהובילו את הצעירים המשולבים לעשות הפרות סדר. אבל איזה הפרות סדר? מה היו הפרות סדר? הם רקדו. לא היה שום הפרות סדר. לא היה שום אלימות. מאות ביביסטים נכנסו לפה ואני הוריתי למשטרה אותם. אני סילקתי מפה כמה מהם. אני הוריתי לקצינים אותם. לא, לא מותר להם להיכנס. נכנסו לעשות פרובוקציות והשוטר עשה לי ככה. אין בעיה. וצריך להגיד, הם עצרו חבר'ה שרקדו. ביביס שבא לעשות פרובוקציה. אתה נגד ביביס שבאת לעשות פרובוקציה? אני בא לפה לעשות הפגנה נגד שחיתות. כן, עד 2 בלילה. עד 10 בבוקר. אתם תשמעו אותנו על אבכם וחמתכם כל הזמן עד שהכלב ילך מפה. לא ילך, ממחר את האנשים הגעת. עוד הסב יופי. הבן דוד שלי הוא פשוט פושע שכל עניינו זה שהנאשם מבלפור לא ייכנס לבית סוהר. זה מה שמעניין אותו. לשר אוחנה אני אומר, חביבי, נגמר לכם הזמן, המהפכה התחילה פה, האיש הזה ילך לבית סוהר.